גם אנחנו פה בחידונים על החנות הרשמית של ביתר. שאלה ראשונה כובע, שאלה שנייה צעיף, שאלה קשה קשה מאוד חולצה, יאללה בוא נתחיל. שאלה ראשונה כלילה על כובע, מה המספר של מירון טל? 29. אה כובע, הלאה. סימו, תראה לנו איך אתה שם? הופה. גבר, עכשיו שאלה קשה על צעיף. אם המונים, מקבלים את הצעיף. איפה מה אתה, ג'ינג'י? יאללה ג'ינג'י. יאללה ג'ינג'י. כמה פעמים זכה אלי אוחנה בתור שחקן העונה? 12. איזה 12? תגיד לי, איפה 12? תשובה לא נכונה. אי אפשר ככה, אין, אתם נדחפים לי לפריים, אי אפשר. מי עם מלך השערים של ביתר העונה בינתיים? מיקולוגיה. אספריה. יפה, כובע. זוכרים את המשחק נגד הפועל בגביע הטוטו העונה, בבלומפילד? מי בישל לשועת השער? זרגרי. אין צעיף, יאללה, הבא בתור. חבר'ה, עכשיו שאלה על הצעיף, נגמרו הכובעים, שאלה על צעיף. באיזה שנה חן עזרא הגיע לביתר? 2017. כן, הוא אמר מהצד, נפסל. חבל, הרסת להם. למה להרוס? למה? חבר'ה, מה יהיה? מי ייקח את הצעיף? יאללה. מתי אצילי הגיע לביתר? נו? 2013. טוב! יאללה! כמה פעמים זכה אלי אוחנה בתור שחקן העונה? אלי אוחנה זכה פעמיים, ופעם אחת במשותף. גדול, גדול, צעיף, הלאה! עכשיו אתם עולים לשאלה על החולצה.